אוקיי, אז אני רוצה להגיד שאני חברה בקואליציית אקדח על שולחן המטבח כבר שנתיים וחצי. זה קבוצה של נשים פמיניסטיות מכל מיני ארגונים שאנחנו חוקרות את כל הנושא של המצאות של נשק במרחב הציבורי. אנחנו מדברים על נשק חוקי ולא נשק בלתי חוקי, שזה נשק של אנשים שעובדים בשירות שמחייב אותם, או שהעבודה שלהם דורשת מהם להיות עם כלי נשק בעבודה, מאבטחים ושומרים למיניהם, אפילו גם שוטרים. הדרישה של הקואליציה זה שאנשי ביטחון למיניהם יפקידו את הנשק שלהם בסיום יום העבודה. וזה לא רק דרישה מקומית שבישראל, זה דרישה שנמצאת בהמון מדינות בעולם, והיא מתקיימת בהמון מדינות בעולם. הרקע לבקשה הזאת זה רצח נשים וילדים וגם גברים על ידי אנשי ביטחון, בגלל אלימות, אלימות שיכולה להיות בין שכנים, אלימות בין חברים, אלימות ברחוב ואלימות נגד נשים בתוך הבתים שלהם. אנחנו ראינו בשנים האחרונות כמה נשים ממשיכות לרצח. אנחנו רוצים להיות חברה מתוקנת, אנחנו רוצים להיות חברה ששומרת על הנשים, שנותנת בית בטוח. אנחנו רוצים שנשים יחזרו הביתה למקום בטוח. אנחנו רוצות, ואנחנו עיר שרוצה שהנשים שלה יהיו בטוחות. אני לא טוענת שכל מי שמחזיק נשק בעבודה הוא גבר אלים, ואני לא טוענת שהוא ילך וירצח את אשתו. אבל אני טוענת שבין כל אלה שעובדים יש מקרים מסוימים, אמנם הם לא בכמויות מאוד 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 גדולות, אבל כל אישה וכל ילד וכל גבר שנרצח בנשק של אנשי ביטחון הם חשובים לנו. הדרך לחסוך את זה ולמנוע את הרציחות האלה זה פשוט למנוע את המצאות הנשק הזה בתוך המרחב הציבורי ובבתים. בשנת 2014 הייתה תקנה כזאת שחייבה את... תודה רבה, כאילו, נכון, אז תכף אני אגיד משהו על זה. בשנת 2014 הייתה תקנה שחייבה את אנשי הביטחון למיניהם והשומרים וחברות ההבטחה לקחת את הנשק של העובדים שלהם בסוף סיום היום העבודה ולשים אותו בתוך כספת מאוד מיוחדת. בתקופה הזאת הייתה ירידה מאוד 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 משמעותית. שר הפנים דאז בשנת, אני לא זוכרת בדיוק באיזה שנה, רשום פה, אתם יכולים לקרוא את זה, ביטל את התקנה הזאת בטענה שבעצם מסוכן להיות במרחב הציבורי, יש כל מיני מפגעים, ואז והפתיע והרשה לאנשי הביטחון להמשיך ולשאת את הנשק שלהם בתוך המרחב הציבורי ולקחת את זה הביתה. אני נגד הטענה הזאת. אנחנו לא כולנו פה מסתובבים בתוך מרחב שאנחנו לא שוטרים ואנחנו לא אנשי ביטחון, אנחנו אנשים אזרחיים ואנחנו רוצים להמשיך להיות אזרחיים. השומרים שעובדים בקניון הם לא בעצם, הם לא אנשי הביטחון שצריכים לשמור עלינו מכל פגיעה שנמצאת בתוך הרחוב. השומר בתוך הקניון הוא צריך את הנשק הזה כשהוא שומר בתוך הקניון, הוא לא צריך את זה כשהוא מסתובב ברחוב. גם אם יש מציאות ביטחונית שאנחנו אפשר להגדיר אותה, מה שאנחנו רוצים להגדיר אותה, זה לא התפקיד שלהם. התפקיד שלהם זה לעשות את התפקיד שלהם בתוך מקום העבודה שלהם, ולא לעשות אותו ברחוב. ברחוב יש אנשים אחרים, יש משטרה, יש צבא, במקרים חריגים אפשר להמשיך ולהזמין אותם. מה שקורה במציאות הזאת, שבעצם האוכלוסייה שהכי נפגעת, זה אוכלוסיית הנשים, בגלל שגברים אלימים, שהם מקבלים קריזה, יש להם נשק זמין, ואז הם משתמשים בזה נגד הנשים שלהם. ואנחנו כן רוצות להיות עיר שבעצם מחליטה על זה שהיא עיר מגדרית, שהיא עיר ששוויונית לנשים, שהיא עיר that walks the talk, במובן הזה שאנחנו הולכים את הדברים שלנו, שאנחנו מבצעים אותם בפועל, זה לא רק סוסמאות. וזאת אחת הדרכים. אנחנו לא באים ומבקשים עכשיו לבטל את החוזים של חברות ההבטחה, לא מבקשים עכשיו לשנות את כל תנאי החוזים, אנחנו מבקשים להוסיף קריטריון. כשאתם עושים קריטריון ודירוג של מ-1 עד 10, אחד הקריטריונים, לשאול את החברות האלה, האם אתם אוספים את הנשק בסוף היום? חברה שאוספת את הנשק מקבלת עדיפות ולקבל את המכרז מהעיר. ואני חושב שזה מאוד מאוד לגיטימי, וזה מאוד יפה, וזה מאוד אידיאולוגי ומאוד מוסרי. אז עכשיו נעמה.